שעון המגדל הלם 12 פעמים. חבריו לכיתה של בסטיאן ילכו עוד מעט לשיעור האחרון באולם ההתעמלות. היום ישחקו בוודאי בכדור הרפואי הכבד שבסטיאן שיחק בו בצורה כל כך מגושמת עד שאף אחת מן הקבוצות לא רצתה לבחור בו. לפעמים הם שיחקו בכדור גומי קטן וקשה שפגיעתו מכאיבה נורא. בסטיאן היה מטרה קלה ולכן פגעו בו תמיד בכל הכוח. ואולי יטפסו היום בחבל, תרגיל שבסטיאן תאב במיוחד, בעוד שכל התלמידים האחרים כמעט היו מטפסים ומגיעים לראש החבל, היה בסטיאן אדום פנים כעגבנייה, תלוי כסק קמח בתחתיתו, בלי שיוכל לטפס אפילו חצי מטר. המורה להתעמלות מר מנגה לא חסך בהלצות על חשבונו של בסטיאן. בסטיאן היה נותן הרבה כדי להיות כמו יתריו, אז היה כבר מראה להם. הוא נאנח מעומק ליבו. יתריו רחב צפונה, תמיד צפונה. הוא הרשה לעצמו ולסוסו רק את ההפסקות ההכרחיות ביותר לשינה ואכילה. הוא רחב ביום ובלילה. בחום השמש הלוהטת ובגשם שוטף, בסערות ובסופות. הוא לא הביט ימינה או שמאלה ולא ביקש עוד דבר מאיש. ככל שהרחיק יותר צפונה, כן גברה החשיכה. דמדומים אפורים כאופרת בלתי משתנים מילאו את הימים. בלילות השתעשע הזוהר הצפוני בשמיים. בוקר אחד, כאשר הזמן כמו עמד מלכת באור חיוור ואפלולי, השקיף יתריו מעל ראש גבעה וראה סוף סוף לפניו את ביצות העצב. ענני ערפילים נשבו מעליהן. פה ושם הבחין בקבוצות קטנות של עצים. בסבך החום היו תלויים שורשי אוויר כאין זרועות תמנון חסרות תנועה. כמעט בלתי אפשרי היה לדעת היכן הייתה אדמה מוצקה בין שלוליות המים, והיכן היו המים והבוץ מחוסים רק במעטה של צמחי מים. ארתקס השמיע צהלת אימה. לתוך זה אנו צריכים להיכנס, אדון? כן, ענה יתריו. עלינו למצוא את הר שריון הצב שמקומו באמצע הביצות האלה. הוא דרבן את ארתקס והסוס שמע בקולו. צעד צעד בחן בפרסותיו את יציבות הקרקע, אבל התקדמותם הייתה משום מה איטית מאוד. לבסוף ירד יתריו מסוסו והוליך אותו אחריו בעזרת המושכות. כמה פעמים שקע הסוס אך הצליח להיחלץ בעמל רב. אולם ככל שהעמיקו לחדור אל תוך ביצות העצב, כך הועטו וכבדו תנועותיו, וחוסר רצונו להמשיך היה בולט מאוד. הוא שמט את ראשו על חזהו ונגרר קדימה כבאפס כוח. ארתקס, אמר יתריו, מה יש לך? אינני יודע, אדון, ענה הסוס. אני חושב שאנו צריכים לחזור. אין טעם במה שאנחנו עושים. אנו רודפים אחר משהו שרק חלמת עליו. לא נמצא דבר. אולי כבר איחרנו את המועד בלב אחי. ייתכן שהקיסרית הילדותית כבר הלכה לעולמה וכל עמלנו הוא לשבת. הבה נשוב על עקבותינו, אדון. מעולם לא דיברת כך, ארתקס, אמר יתריו בתימהון. מה קרה לך? האם אתה חולה? אולי, השיב ארתקס. עם כל צעד שאנו מתקדמים, גדל העצב בלבבי. עבדה תקוותי, אדון, ואני מרגיש כובד, כובד בעבריי. כולי כבד כל כך.
אני חושב שלא אוכל להמשיך. אבל אנחנו חייבים להמשיך, קרא את רעו. בוא, ארתקס. הוא משך במושכות, אבל ארתקס עמד דומם. הוא שקע בבוץ עד לבטנו, ולא עשה עוד כל מאמץ להיחלץ. ארתקס, אסור לך להיכנע עכשיו, בוא, משוך עצמך החוצה, אחרת תשקע כליל. עזוב אותי אדון, אמר הסוסון, כוחותיי אפסו, לא אוכל לעמוד בכך. המשך לבדך, אל תדאג לי, איני יכול לשאת עוד את העצבות, אני רוצה למות. התראה או גרר אותו במשכות בכל כוחו, אבל הסוסון שקע יותר ויותר. כאשר הקרושו בצבץ מעל המים השחורים, אסף אותו יתראו בזרעותיו. אני מחזיק בך ארתקס, לא אתן לך לטבוע. הסוסון השמיע צהלה חרישית נוספת אחרונה. אינך יכול לעזור לי יותר אדון, הכל נגמר בשבילי. איש מאיתנו לא יודע לקראת מה אנו הולכים. עכשיו אנו יודעים מדוע ניתן שם זה לביצות העצב. העצבות היא שמכבידה עליי כל כך. משום כך אני שוקע. אין מנוס מכך. אבל גם אני כאן, מחה יתראו, ואינני מרגיש דבר. אתה נושא עליך את התכשיט, אדון, אמר ארתקס, ומגן עליך. אם כך, אתלה אותו עליך, התפרץ יתראו. אולי הוא יגן גם עליך. הוא החל להסיר את השרשרת מעל צווארו. לא, קרא הסוסון, אסור לך לעשות זאת, אדון. הקמה ניתן לך, ואין לך רשות להעבירו הלאה לפי ראות עיניך. עליך להמשיך בחיפוש בלעדיי. יתראו לחץ את פניו אל לחי הסוס. ארתקס, הוא לחש. ארתקס שלי. האם תמלא בקשה האחרונה שלי? שאל הסוס הקטן. יתראו הניד ראשו בדממה. אם כן, אני מפציר בך ללכת מכאן. אין אני רוצה שתראה אותי בבוא קיצי. האם תעשה חסד זה עמי? יתראו קם באיטיות. ראש הסוס היה שקוע כבר כדי מחציתו במים השחורים. היה שלום, יתראו אדוני, הוא אמר, ותודה לך. יתראו נשך את שפתיו, הוא לא הצליח לדבר. הוא הניד ראשו פעם נוספת אל ארתקס, פנה לאחור והלך. בסטיאן התייפח בקול. הוא לא יכול היה להפסיק לבכות. עיניו התמלאו דמעות, והוא לא הצליח להמשיך בקריאה. היה עליו להוציא ממחתה ולקנח את אפו בטרם יוכל להמשיך. יתראו בוסס הלאה ברפש השחור. כמה זמן לא ידע. הערפל התאבא והוא הרגיש עצמו עיוור וחרש. נדמה היה לו כי זה שעות שהוא חג סביבו במעגלים. הוא לא שם עוד לב וכאן דורכות רגליו, ולמרות זאת לא שקע אף פעם עמוק מגובה הברך. באורח מופלא ומסתורי הוביל אותו כמה המגן של הקיסרית הילדותית בדרך הנכונה. ואז לפתע ראה הר גבוה תלול מתנסה לפניו. מושך עצמו מסלע אל צוק, טיפס ועלה אל פסגתו המעוגלת כחיפה. תחילה לא הרגיש ממה מורכבים הסלעים עליהם טיפס.
רק מי שהגיע לפסגה והשקיף על ההר כולו, ראה שהוא למעשה עומד על לוחות עצומים העשויים שריון צב, שתחב ואזוב צומחים בנקיקים שביניהם. הוא מצא את הר שריון הצב. אך התגלית לא עוררה בו כל עונג או סיפוק. אובדנו של הסוס הקטן, היקר לליבו והנאמן, גרמה לו לא להתלהב מעצם מציאת ההר. אף על פי כן, עליו לגלות עוד מי היא אותה ישישה מופלגת, מורלה, המתגוררת כאן והכן מקום משכנה. בעודו שוקל לאן יפנה, חש פתאום בזעזוע קל שעבר בהר, ואז שמע קולות מפחידים של התנשפות שרקנית ומצמות שפתיים קולני, וקול שכאילו בקע ממעמקי האדמה. שכרך יזקנה, משהו זוחל על גבינו. התראו מהר על קצה ההר, משם בקעו הקולות. בריצתו קשל והחליק על מצע של תחב. לא היה לו במה להאחז, ועל כן החליק הלאה במהירות הולכת וגוברת, ולבסוף נפל מעל ההר. למזלו נפל לתוך אחד העצים שלמטה ונתפס בענפיו. כשהחזיר מבטו אל ההר, ראה לפניו מערה ענקית החצובה בצלעו. מים שכשכו וגעשו בתוכה, ומשהו התנוענע בהם. אט אט הגיח הדבר ויצא. הוא נראה כאבן שדה עצומת ממדים, רק מי שנגלה הדבר לעיניו בשלימותו, ראה יתראו, כי זהו ראש מחובר אל צוואר ארוך ומקומט, ראש של צב. עיני הצב היו שחורות וגדולות כבריכות. הפה נטף רכבובית וצמחי מים. כל הר שריון הצב הזה היה מפלצת אחת ענקית, צב ביצות ענק, מורלה, הישישה המופלגת. מה מעשיך כאן, קטנטון? התראו, שם ידו על הקמאה שעל חזהו, והחזיק אותו כך שעיניה הגדולות לא יכלו שלא לראותו. האם את מכירה זאת, מורלה? שכרך יהיה, שכרך יהיה. אורין, כבר מזמן לא ראינו את זה, זקנתי. הסמל של הקיסרית הילדותית. הקיסרית הילדותית חולה, אמר יתראו. ידעת זאת? לא אכפת לנו, נכון, זקנה? ענתה מורלה. ככל הנראה דיברה אל עצמה, אולי משום שלא היה לה שום חבר אחר לשיחה, וזאת מאז מי יודע מתי. אם לא נציל אותה היא תמות, זעק יתראו. הלא כלום מצוי בכל מקום, ראיתי זאת בעיניי. מורלה תקעה בו את עיניה הגדולות והריקות. מילא, לנו לא אכפת, נכון, זקנה? אבל אז נמות כולנו, צעק יתראו. כל פנטזיה תעבור מן העולם, כולנו נמות, עד האחרון שבאנו. שכוח יהיה, אמרה מורלה. אבל מה זה ענייננו? לנו זה כבר אינו נוגע. דבר כבר אינו נוגע לנו. גם את תשמדי, מורלה, צרח יתראו בזעם. גם את! או אולי את חושבת שאת, ביותך זקנה כל כך, תשרדי אחרי שפנטזיה תשמד. שכוח יהיה, גרגרה מורלה. אנו זקנות, קטנטון, הרבה יותר מדי זקנות. יותר מדי זמן חיינו,
יותר מדי דברים ראינו. מי יודע כל כך הרבה זמן כמונו? דבר אינו חשוב עוד. הכל חוזר על עצמו. יום ולילה, קיץ וחורף. העולם ריק ונטול משמעות. הכל סובב במעגל. כל הנולד חייב למות. הכל מתבטל ונמחק. הטוב והרע, היפה והמכוער. דבר אינו אמיתי. דבר איננו חשוב. יתרעו לא ידע מה לומר. עיניה הגדולות של הזקנה כשלוליות מים אפלות ריקות וחסרות הבאה שיתקו אותו. אחרי זמן מה שמע אותה מדברת שוב. אתה צעיר קטנטון. לו היית ישיש כמונו, כי אז היית יודע שאין דבר פרט לעצבות. ראינה, מדוע לא נמות אתה ואני, הקיסרית הילדותית, כולנו, בלאו הכי הכל רק קצף על פני המים. הבל הבלים ללא משמעות, לשום דבר אין חשיבות. תן לנו מנוחה קטנטון, לך מכאן. יתרעו עזר את כל כוח הרצון שלו כדי ללחום בשיתוק שנבע מעיניה. אם את יודעת כל כך הרבה, הוא אמר, את בוודאי יודעת מהי מחלת הקיסרית הילדותית ואם יש תרופה למחלתה. יודעות, יודעות אנחנו, נכון זקנה? התנשפה מורלה. אבל לא אכפת לנו, אם תנצל הקיסרית הילדותית או לא. למה לנו לגלות לך? אם זה באמת לא משנה לך, דחק בה יתרעו, הרי את יכולה כבר לגלות, זה אותו דבר בשבילך. יכולות, בוודאי שיכולות. הלא כן זקנה? רתנה מורלה. אבל אין לנו חשק. אז זה כן משנה לך, צבח יתרעו. זה בדיוק אותו דבר עבורך. כמו שאמרת, את בעצמך אינך מאמינה במה שאת אומרת. זמן ממושך הייתה שתיקה. ואז שמע יתרעו גרגור עמוק וקעקוע. היה זה כנראה מין צחוק. אם מורלה הישישה המופלגת הייתה מוכשרת עוד לצחוק. ארמומי אתה קטנטון, באמת ארמומי. מזמן לא השתרשנו כל כך, נכון זקנה? נכון מה שאמרת, אנו יכולות כבר לגלות לך. נגיד לו, זקנה? שוב הסתררה דממה ממושכת. יתרעו המתין בחרדה לתשובתה של מורלה. שומר מוצא פיו שלא לנתק את חוט מחשבותיה האיטיות הקודרות. לבסוף פצתה פיה ודיברה. חיינו שלנו ארוכים. הרבה יותר מדי ארוכים. זמנך שלך קצר, שלנו ארוך. הקיסרית הילדותית הייתה קיימת מאז ומתמיד. אבל אין היא זקנה. היא צעירה. צעירותה תמידית.
זקוקה רק לשם חדש, הקיסרית הילדותית, ואז היא תחלים. אבל אין זה משנה כלל אם תחלים או לא. היא עצמה את עיניה הגדולות כבריחות, והחלה למשוך אט אט את ראשה לאחור. חכי! קרא את טריאו. מאין היא יכולה להשיג שם? מי יכול לתת לה שם? איפה אוכל למצוא את השם? אף אחד מאיתנו, גרגרה מורלה. אף אחד מתושבי פנטזיה לא יוכל לתת לה את השם. לכן הכל לשב ואין תקווה. אז מי יכול? צעק יתראו בייאוש. מי יוכל לתת לה את השם שיציל אותה ואת כולנו? אל תקים רעש כזה, אמרה מורלה. הנח לנו לנפשנו והסתלק מפה. גם אנחנו איננו יודעות מי יכול לתת לשם. אם אינך יודעת, הרים יתראו את קולו עוד יותר, מי יודע? מורלה פקחה שוב את עיניה. לולי נסעת את הקמאה, התנשפה. הייתי טורפת אותך, פשוט כדי שיהיה לי שוב שקט ושלווה. אמרי לי מי יודע ואני אתן לך מנוחה לנצח נצחים. מה זה משנה? אולי אוליולה באורוקול הדרומי יודעת, ייתכן. ומהאורקול הנח לנו סוף סוף. בדבריה אלה עצמה סופית את עיניה חסרות הבאה, והשיבה את ראשה אל המערה אחת ולתמיד. יתראו ידע שלא יקבל ממנה שום מידע נוסף. באותה שעה הישות הצללית שהתאבטה מהחשיכה שהייתה בשדה מצאה את עקבותיו של יתראו והחלה לפסוע אל ביצות העשב. שום דבר ושום יצור בכל פנטזיה לא יסיט אותה מן הנתיב הזה. בסטיאן השעין את ראשו על ידו ונעץ מבט מאורהר בחלל החדר. משונה, הוא אמר בקול, שאף אחד בכל פנטזיה אינו יכול לתת שם חדש לקיסרית הילדותית. כל הבעיה הייתה רק למצוא לה שם חדש. בסטיאן יכול היה בקלות לעזור לה, הוא הצטיין בכך. אך לרוע המזל, הוא לא היה בכלל בפנטזיה. שם היו כישרונותיו נחוצים ואולי אפילו היו מזכים אותו בידידות והוקרה. מצד אחר, שמח שהוא איננו שם, ועד שום הון שבעולם לא היה מעז לחדור אל מקום כמו ביצות העשב, ועוד אותו יצור מעורר חלחלה הרודף אחרי יתראו, בלי שהוא יודע. בסטיאן היה רוצה להזהיר את יתראו, אבל זה היה בלתי אפשרי. כל מה שיכול היה לעשות היה לקוות ולהמשיך בקריאה.